מה עושה אותנו למי שאנחנו? מה הופך אותנו לאישיויות הייחודיות שאנחנו? מה מכונן בנו את הזהות העצמית היסודית ביותר שלנו? התשובה הקצרה היא יחסים. יחסים הם צורות של חריגה או יציאה מעצמנו אל העולם. יחסים להורים, יחסים למקום, לזמן, לקהילה, למשפחה, לחברים. כל מה שייצב אותנו מילדותנו. אנחנו לא יוצאים אל יחסים מתוך מקום ניטרלי, אלא אנחנו יוצאים אליהם מתוך מערך זיקות ודימויים מכוננים, תרבותיים ואישיים שנוצרו בנו בילדות מסוימת. מה קורה למי שגזלו ממנו את מערכי הדימויים והזיקות האלה? מה קורה למי שהשאירו אותו בהיעדר מוחלט של עצמיות? זה מצבו של הסופר היהודי האוסטרי הנס מאייר, הידוע יותר בכינויו ז'אן אמרי. ז'אן אמרי מוצא את עצמו בתום מלחמת העולם השנייה, לאחר שנעצר, נכלא ועונה באושוויץ, בתור שום דבר מצד עצמו. כל מערך הזיקות המכונן, כל מערך הדימויים, השפה, הילדות, נגזל ממנו. כל מה שנשאר במקום זה חור שחור, שהדבר היחיד שממלא אותו עכשיו זו התינה שלו אל התרבות והמענים שלו שהובילו אותו אל האובדן העצמי המוחלט. את התינה הזאת ואת האובדן המוחלט הזה של העצמיות הוא פורס בספר מעבר לאשמה ולכפרה. מעקב אחרי הטיעון המתקדם של חמש המסות האלה יכול ללמד אותנו לא רק מה זה לאבד את האנושיות, אלא מה זה בעצם להיות בן אדם.